ערב טוב לכם. אחת התופעות המסוכנות יותר לחברה הישראלית מתפתחת מתחת לאפנו כמעט בלי שנרגיש. בשפה העכשווית קוראים לזה בריחת מוחות. בפרקטיקה ישראל מתרוקנת מהמוחות המבריקים ביותר שלה לטובת הגלובליזציה והכסף הגדול. ואלה הנתונים. 530,000 איש עזבו את הארץ מאז קום המדינה. ב-15 השנים האחרונות הולך וגדל בצורה מבהילה מספר האקדמיים מתוכם. מאז שנת 2000 ועד היום נרשמה עלייה של 6% בשנה בעזיבת אקדמיים מישראל, פי 3 מבעבר. לפי פרופסור עומר מואב ודוקטור ארי גולד שערכו את המחקר המקיף ביותר בנושא, עולה כי 10% מהרופאים ילידי הארץ עזבו את ישראל ב8 השנים האחרונות, כמעט 8% מהמרצים, שזה משהו כמו 1 ל10, מאות מהנדסים וכ-25,000 אנשי הייטק. כל זה בלי לדבר על האחיות המקצועיות, הכלכלנים הבכירים, הביוטכנולוגים ואחרים, שמספר היורדים מביניהם הולך וגדל באחוזים מבהילים. הערב נראה לכם בין היתר מדוע זה קורה ומה יכולה להיות התוצאה. המוכשרים, הגאונים הצעירים שלנו, הפוטנציאל האדיר שלנו, ירגיש מיואש, הסיפור הזה נופל. פה הסכנה לקיום מדינת ישראל. בעולם המערבי כבר מזמן מנסים לעצור את בריחת המוחות ולהחזיר אותם הביתה לארצות המוצא. אפילו פוטין הרוסי הגה תוכנית לאומית מפתה, אבל בישראל אף אחד לא סופר את המוח הרוסי. חצי מהאקדמיים כבר חזרו לרוסיה, מי שנשאר בקושי מצליח לשרוד. אני עובד עם אוסטרליה, עם אמריקה. עכשיו יש לי הזמנות מברזיל. קיבלת הצעות לעבור לשם? בטח. אז למה אתה לא עושה את זה? הבית שלי פה. הם עזבו את ישראל כי לא הייתה להם ברירה. פוסט-דוקטורט הרי עושים בחול. התחום שלהם, ביוטכנולוגיה, לא ממש מפותח בישראל. היום הם רוצים לחזור הביתה, אבל מגלים שהדלת סגורה. מה סגורה? נעולה. בעצם אתה מבין שהגעת פה במחאות איזשהו אי בודד שעבודים עליו עוד כמה אלפים כמוך שלא יודעים איך מוצאים את הדרך חזרה. הקריסה הנמשכת במערכות החינוך, הבריאות והמדע בישראל מביאים יותר ויותר מוחות ישראלים לחפש את גורלם מעבר לים, הרחק מכל האידיאלים הגדולים עליהם גדלנו. אז איך נראית בריחת מוחות? הנה לפניכם 3 סיפורים פרטיים לגמרי, כואבים לפעמים, שמסבירים את הכל. הכפר הגלובלי, לשם כולם רוצים לנסוע, לעבוד, לעשות את הכסף הגדול, להגשים חלומות. פעם זו הייתה אמריקה, היום זה סין, אוסטרליה או הודו, העיקר שזה ישתלם בחשבון הבנק. תכירו 3 ישראלים באמצע החיים שהחליטו יום אחד שזהו, שהעתיד שלהם נמצא מעבר לים. זוהי מרגלית, היא בת 42, כבר 20 שנה אחות, לאחרונה החליטה להגר לארצות הברית. את עושה עבודה כל כך טובה, ואת יודעת את זה, ומגיע לך פיצוי הולם. נחזור רגע למרכז רמת גן. כאן בבית הספר המיוחד שנפתח לאחרונה מלמדים אחיות ישראליות איך להגשים את חלום הכסף הגדול הלכה למעשה. כל שנה מגיעות לכאן כ2,000 אחיות שרוצות להצליח במקצוע, אבל לא כאן, אלא שם, באמריקה הגדולה. האחיות שמגיעות לכאן לא ימצאו תמונה של פרס, ויצמן או בן צבי, אלא של קנדי, פורד או קלינטון. אמריקה, אומר מנהל בית הספר, מתחילה כבר כאן. ולא מדובר בשיגעון של בודדים. מאז שנת 2001 יותר מ1,200 אחיות כבר היגרו לארצות הברית. ההסבר הפופולרי? כסף. שכר האחיות נשחק משמעותית בעשורים האחרונים, והאחיות במקום לבקש רחמים פשוט אורזות פקלאות. הם מתרגלים להכיר כבר את התרבות החל מהרגע הראשון. מלמדים אותם גם על פערי תרבויות ועל דברים שהם מותר ואסור להגיד. זה חלק מהותי מתוך ההכנה לקראת המעבר לחו"ל. אל התפוח הגדול, מה שנקרא. בבית הספר לאחיות שליד בית החולים אסותא נערך טקס הענקת תעודות לבוגרות המחזור ה-17. פעם החברה הישראלית ראתה במקצוע האחות אידיאל נשגב, דרך מעשית להגשמת הציונות. אבל מה שקרה למורה ולשוטר קרה גם להן, מעמדן נשחק. התוצאה, יותר ויותר אחיות שלא רוצות להפוך לנזקקות מוצאות את עצמן כאן, בבית הספר הזה, המשמש כשער לחיים היפים באמריקה. When treating patients of different cultural backgrounds, it's very important for us to pay attention to the following parameters. אז מה לומדים שם? איך אומרים מזרק באנגלית, איך עוברים את בחינות ההסמכה, וגם אילו מחלות אופייניות לחברה האמריקנית.
Native Americans especially describe them as a heart disease, okay, diabetes. גם מרגלית רוצה לעזוב את הארץ. המחיר שהיא תשלם כבד, להשאיר את בנה שהתגייס מאחור. אלא שבשבילה פשוט אין ברירה. לפני 5 שנים את בעצם מקבלת החלטה שאת רוצה לעשות את השינוי וללכת מכאן החוצה. יש משהו שקורה, שגורם לך להחליט ככה? הגעתי לתודעה שאני אומרת, את עושה עבודה כל כך טובה, ואת יודעת את זה, ומגיע לך פיצוי הולם, ואל תתביישי לקרוא לזה כסף. פעם אכן התביישתי ולא העזתי. חשבתי רק על דברים אחרים, אותה המסירות הזאת, אותה טוטליות, אותה נתינה, והיה לי ברור שמכוח האינרציה אני צריכה לבוא לעבוד ולהסתפק במה שזה ניתן, ולא הייתי מתביישת בכלום, אבל לפחות לבוא ולהגיד לילד שלי, כשהוא בא ואומר לי, אמא, צריך לשלם כך, תשלומים כאלה או לחוג, לבוא ולהגיד, אין בעיה חמוד. ולדעת באמת בפנים שאני יכולה לעמוד בזה. 9,000 קילומטר ממרגלית שנאבקת על מחייתה נמצאת ניו יורק, עיר שהיא מרכז כוח כלכלי ותקשורתי. כאן קרוב לצלחת של